נועה כהן, בוקר טוב. בוקר טוב. תושבת שדרות שנמצאת גם בחופשת הקיץ, שקצת נהרסת לה, הייתי אומר. לא נהרסה. נו, ספרי לנו מה. על אתמול בלילה. למשל? אתמול בלילה התחלנו חגיגה ביום הולדת, ובעצם כאילו התחלנו את זה כרגיל. ולא ציפינו בדיוק שיהיה איזה צבע אדום. חשבנו שיהיה בגלל שהיה יום שישי בערב, אבל לא באמת חשבנו, כאילו לא ציפינו. אז המסיבה מתנהלת ואז כולם רצים לממד? כן. תגידי, מה קורה לך באותו רגע? אנחנו רואים אותך שם חוגגת עם כל החברים והחברות שלך. באסה או שאת יודעת, זה חלק מהעניין? לא, זה דווקא היה כאילו רגע נורא מצחיק. כי כמה שניות לפני זה שאלתי אותם, הם יודעים לקפוץ מהר מהבריכה. ואז בדיוק היה, זה כזה מצחיק. את יודעת, נועה, אני מניחה שאת גרה בשדרות כבר כמה שנים, והיום הולדת שלך בחודשי הקיץ. זה אומר שכל פעם, כל המבצעים האלה יצאו על יום ההולדת שלך? קצת מבאס? מצד אחד כן, ומצד שני זה נותן לי גם לחשוב, כאילו, ללמוד עם... לא ללמוד. לחגוג עם המשפחה. את אומרת, זה מכנס אתכם ביחד בסופו של דבר. סוג של. כן, טוב, דרך מעניינת להסתכל על זה. את הולכת להמשיך גם היום בחגיגות? האמת שהיום אצלי הייתה לפני שבוע. אבל הייתי בלונדון, ואז ישר נסענו לאילת עם המשפחה. אז לא יצא לי כל כך לחגוג, אז אמרתי שאני אחגוג עם החברים עכשיו כאילו. תגידי רגע, זה משאיר טעם חמוץ בפה? טעם מר או שאני רואה בתמונות מחייכים ושמחים למרות הכל? אנחנו תמיד מחייכים ושמחים ושומרים על אופטימיות, כי זה מה שהכי חשוב אחרי הכל. יפה, נועה. שבמזל קודם כל, מזל טוב שכחנו לומר, אז נגיד את זה עכשיו, מזל טוב לך. תודה רבה. ושלא תדעי עוד אזעקות בימי הולדת ובכלל, תודה רבה. תודה.